Kaishama, moi je m'appelle Hayah, Bachel Professor Mel. המדרגות שאתם רואים פה נקראו מדרגות אדמו"ר על שום מה? על שום אותם תושבים שהיה להם איזשהו קונפליקט עם בעלי תפקיד פה, אז למרות שהגמלה הייתה פה, לא נתנו להם את כוח השלטון. ואז הם היו יושבים על המדרגות האלה ובוכים על מר גורלם עד שהסכמו בסופו של דבר לתת להם. בעצם ככה זה עבר. חברים, פה בבית הזה גרה בחורה שהייתה כאילו האישה שהייתה נותנת אישור, חותמת לכל בנות ראש פינה על הבעלים, קראו לה רוחל, רוחל אברמוביץ'. היא לא הייתה שדכנית, אבל אף בת בראש פינה דאז לא העיזה להתחתן אם היא לא הייתה מקבלת ממנה אישור. זה היה כזה. בכל מקרה, הבחורה הייתה, היא נפטרה לפני הרבה שנים, בגיל נדמה לי 96. נראתה תמיד כמו מכשפה. כן. הסיפור שלי על איך הגעתי לפה הוא קצת גס, אז מי שגסויות מפריעות לו, שיתקרב אליי יותר. אני הכרתי את אשתי איריס לבית גולדשטיין בצבא, כמו הרבה צעירים, ומהר מאוד עליתי על התכונות אופי שלה מאוד טובות. בחורה לא מקולקלת שבאה ממושבה בגליל, ומהר מאוד אני מרגיש שזאת האישה שאני רוצה שתהיה השותפה שלי לחיים. ואז יום אחד יוצא שאנחנו בתורנות משותפת. אני הייתי מפקד תורן, היא הייתה פקידה תורנית. היום דרך אגב זה לא היה עובד, כן, יחסי מרות. אישה. ואנחנו יושבים בלשכה של המג"ד, אני יושב על הכיסא של המג"ד, על הכורסה של המג"ד יותר נכון, ואיריס זוגתי יושבת על השולחן עם הפנים מולי, ואני מסתכל עליה ככה ואני אומר לה, איריס, את תנשאי לי? והיא מסתכלת עליי במבט מזוגג ואומרת לי, תרגע בחור צעיר, עד שאתה לא עוברת מבחן רוחל, אין על מה לדבר. ואני שואל אותה, מה זה מבחן רוחל? והיא אומרת, כשנגיע, תדע. ואז באמת אני עושה הכל כדי להגיע לראש פינה מה שיותר מהר ולעבור את המבחן. ובאמת ביום שישי הסמוך הגענו לפה, והיא דופקת על הדלת הכחולה של הבית, ואני שומע מבפנים קול מנוסר, מי שם? ואיריס אשתי צועקת לה מבעד לדלת, איריס גולדשטיין. אני שומע מבפנים, שרמוט קלה. נפתחת האישה, נפתחת הדלת, אישה כבת 90, שבקושי רואה, כן? יש לה כמה שערות על האף וארבע וחצי שיניים צהובות בפה. היא רואה את אשתי, מחבקת אותה בחום אליה ושואלת אותה, מה שלומך קורווה? אני לא יודע את נפשי, אבל אז היא מתנתקת מאשתי ומתחילה לבחון אותי מכף רגל עד ראש, מבחן רוחל, כן? והיא לא רואה טוב, אז היא כל כך נצמדת אליי שאני מרגיש את הבל הפה שלה על הפנים שלי. אבל אז באה אליי ביציאה של היציאות והיא שואלת אותי על אשתי, איך אני אענה לאישה בת 90, כן? על אשתי לפני החתונה, כן או לא. אז עניתי לה בשאלה ושאלתי אותה, רוחל, את עם בעלך לפני החתונה? היא כל כך נדהמה מהשאלה שהתכווצה כזה ולקחה חצי צעד לאחור ואמרה, אני עם שמיל אברמוביץ'? בחיים, היא אומרת, בחיים זה לא קרה לפני החתונה, אבל עם אחרים. רגע, קיבלתם את האישור או לא? הנה, הוא מודר שאני פה.